המטרה לכבוש את כל העולם, כאמור. כל אחד ספר לעצמו 20 חיילים. חיילים כאמור נראים ככה. יש לנו 20 חיילים. עכשיו, פה נדגים רק עם 4, אבל אנחנו נשחק עם 6 או 5 במקרה הכי גרוע. פה נדגים עם 4. אז כל אחד תופס לעצמו מדינה, ואסור לשים שם. נגיד, הלבן מתחיל, הולכים בכיוון השעון. יושבים והולכים בכיוון השעון. אחרי שמטילים קובייה. הקובייה רק לראשון. אז נגיד, לבן זורק קובייה. יצא לו 6. צהוב זורק קובייה. יצא לו 3. אדום זורק קובייה. יצא לו 5. וכחול זורק קובייה. יצא לו 6. אז נקבע שלבן מתחיל. עכשיו, זה לא אומר ש5 מקום יהיה שני. לא, זה רק עובר לגבי הראשון. הולכים בכיוון השעון. לבן יהיה ראשון, צהוב יהיה שני, האדום יהיה שלישי, והכחול יהיה רביעי. לבן מתחיל, הוא בוחר לעצמו מדינה. היבשות שהכי כדאי לשים בהם זה או אירופה, מומלץ לשים אירופה, צפון אמריקה או אפריקה. למה לא אסיה? כי אסיה מקבלים 7 חיילים בונוס בכל תור, ובאירופה מקבלים 5 בכל תור, ובצפון אמריקה 5 בכל תור. היבשות הפחות חשובות, דרום אמריקה מקבלים רק 2 חיילים בכל תור. אז כדאי להשתלט בהתחלה על צפון אמריקה או על אירופה, או על אפריקה. את אסיה מאוד קשה, כי יש שם המון מדינות והמון מלחמות. אז אם הלבן חכם, הוא ישים א' קרוב אליו, כי זה יותר נוח לשחק. וב' הוא יחפש את המדינות שאמרנו. אז נגיד הוא שם בקוויבק, שזה באמריקה, תור צהוב. הוא לא יתחיל לשים פה, כי הוא יודע שיהיה לו פה מלחמות. הוא ינסה לתפוס מאחזים בנחלות באירופה. אז הוא ישים נגיד באוקראינה, הכחול רואה את זה. הוא אומר, למה האדום. האדום הוא שלישי, כי הולכים בכיוון השעון. האדום רואה את זה, למה לשים פה, אני אשים באפריקה, כמו שאמרתי. והכחול הוא יומרני, רוצה את אסיה. אז בואו נראה מה קורה. הולכים בכיוון השעון, נגיד יש עוד שחקנים. ניקח לירוק. נשים חייל, כאמור כל אחד ספר 20 שחקנים. 20 שחקנים. ירוק רואה את זה, הוא הולך בקטן, ומגיע תור שחור, והוא הולך עוד יותר בקטן, על אוסטרליה שם, אוסטרליה. והגיע שוב תור לבן. תור לבן נגמר כיוון השעון. לבן כדאי לו לשים ליד עצמו, בגבול משותף. למה? כי אז מזרח ארצות הברית לא ילחמו נגד קוויבק, כי זה אותו צבא. זה אותו צבא, לא תהיה מלחמה. כדאי לעשות רצף של שטחים. עכשיו צהוב ישים פה, כי זה רצף של שטחים. הוא ינסה לשים על כל המדינות באירופה. כחול יש לו אינטרסים באסיה, ישים בגבול משותף לידו, כי לא תהיה מלחמה. מתי יש מלחמה? כאשר יש גבול משותף. הנה גבול משותף. למשל, נעשה קלוזאפ, נתקרב. מזרח אפריקה יכולה להילחם נגד צפון אפריקה. אפשר להילחם דרך הים, מזרח אפריקה נגד המזרח התיכון, ששם נמצאת הרי ישראל גם. אפשר דרך הים. קו זה אומר שיש מלחמה ימית. אם אין קו, אין מלחמה ימית. אפשר להילחם גם קמצ'טקה נגד אלסקה. תעשי קלוזאפ על קמצ'טקה. ובקצה השני של העולם יש את אלסקה. איך זה יכול להיות שקמצ'טקה ואלסקה יכולות להילחם? מי יודע? כן, אז נמשיך. אז איפה היינו? לבן שם, צהוב שם שני, כחול שם שלישי. דילגנו על אדום, אז נחזור לאדום. הוא שם באפריקה, האינטרסים שלו. ירוק, ממשיך בדרום אמריקה, הוא אוהב כדורגל. עכשיו תור אפור עם השאיפות הקטנות שלו. קלוזאפ. שם פה באוסטרליה. 2 חיילים. אז אנחנו רואים שהמשחק התחיל. צהוב שם 2 חיילים באמריקה,
ירוק שם בדרום אמריקה, צהוב באירופה, אפור באסיה ואדום שם באפריקה. ממשיכים. נזדרז קצת, הנה אונטוריו, צהוב ממשיך לאחוז באירופה, כחול מעניין אותו רק אסיה. נדלק עכשיו קצת על האדום והירוק שזה יהיה יותר מהר. תור לבן ממשיך, צהוב ממשיך באירופה, כחול ממשיך, סליחה, דילגנו שוב פעם על האדום. האדום נשים שניים כדי